Let me ask someone out there. רגע, אפשר לעבור על הקהל? אני רוצה לראות את השקרנים. זהו. למי יש יום הולדת היום? אתה. חבר'ה, השיר הזה הוא בשבילכם. רגע. הולדת ל... היום יום הולדת. רגע, חבר'ה. אירוויזיון עכשיו, נכון? אמרתי אירוויזיון עכשיו, נכון? I gotta be happy, I gotta scream. If you're happy for our revision, say hell yeah! Play that beat.